בעניין של הפירות, בעניין של הדינים שלהם, בעניין של הברכות, בעניין של כל הדברים שמובאים למעשה בחז"ל לגבי העניינים הללו של דברי תורה שמתבטאים בעניין של פירות ושבחה של ארץ ישראל שהשתבחה בפירות כל כך מופלאים. ולצערנו ודאי שהפירות שהם טעימים הם זה קשור מאוד מאוד לעניין הרוחני שבנידון שלנו, כי הגמרא אומרת מסכת סוטה שמיום שחרב בית המקדש בטל טעם הפירות, כן? מיום שחרב בית המקדש בטל טעם פירות. אז ודאי שהפירות, השבח שלהם, הגודל הגדול שהיה להם בזמן שבית המקדש היה קיים, כל זה, זה היה שהשפע המוחלט מבית המקדש, השפע המוחלט מהרוחניות של עם ישראל היו עסוקים בו. ולכן צריכים לדעת שיש קשר מאוד מאוד עדוק בין הפרי לבין השפע היורד מן השמיים, כמו שהגמרא אומרת, שכל מי שאוכל ונהנה מן העולם הזה, כאילו גוזל אביו ואמו, כן, גוזל לכנסת ישראל, כי הקדוש ברוך הוא רוצה להוריד שפע, ובני האדם חלילה מונעים אותו מזה על ידי המעשים הרעים. אז ודאי שליל ט"ו בשבט זה מעלה גדולה להתבונן בדברים הללו, ולא רק אכילת הפירות, אלא ודאי ברכה בכוונה על כל דבר ודבר, וחלילה לא להיכשל בברכות לבטלה, חלילה לא להיכשל באיסור תולעים החמור, כל הדברים הללו ודאי צריכים לשים עליהם לב. עכשיו, כשאנחנו מדברים על הסדר, שבוע שעבר התחלנו להזכיר קצת את הסדר הידוע שהביא אותו הגאון מבילנה, שנקרא מגע אש, מזונות, גפן, עץ, אדמה, שהכל, ואמרנו שלמה זה באמת הולך לפי הסדר הזה, מכיוון שזה הולך לפי סדר החשיבות. אמרנו, ברכת מזונות היא ברכה חשובה מאוד, כן? וברכת בורא פרי העץ יותר חשובה מברכת בורא פרי האדמה, יותר חשובה ממנה, מכיוון שהיא יותר מבוררת. ככל שהברכה יותר מבוררת, היא יותר חשובה. כן? זאת אומרת, אם אני אומר בורא פרי העץ, זה מבורר, זה עץ. כשאני אומר אדמה, זה כבר משהו כללי, כל מה שגדל באדמה. ולראיה, אם בירכתי האדמה על העץ, יצאתי ידי חובה. למה? כי זה כלל אותו. ברכת שהכל היא הכי נמוכה מכולם. למה? כי היא כוללת כל הברכות כולן. על הכל, אם אמר שהכל, אומרת המשנה, יצא ידי חובתו. אפילו על בשמים, בדיעבד, אם אדם בירך שהכל נהיה בדבר על בשמים, גם יצא ידי חובה. למה? שהכל נהיה בדברו, זה כולל הכל. ברכת מזונות, לעומתה, היא חשובה בגלל המין שאנחנו עסוקים בו. דהיינו בחמשת מיני דגן. היא דבר מסביע, מזין, לכן החשיבות שלו גבוהה. אבל גם הוא יותר כוללני, כי השולחן ערוך מרן כתב, זה גמרא גם במסכת ברכות, וכך מסכת מרן על ההלכה בשולחן ערוך, על הכל אם אמר בורא מיני מזונות יצא, חוץ מן המים ומן המלח. אדם שברך על מים, שבורא מיני מזונות לא יצא ידי חובה, כי זה לא מזין. אדם שברך על מלח, בורא מיני מזונות לא יצא, כי זה לא מזין. אבל לעומת זאת, אם אדם ברך בורא מיני מזונות על תפוז, יצא ידי חובה. על תפוח, יצא ידי חובה. על דגים, יצא ידי חובה. זה מזין. על הכל יצא ידי חובה אם ברך בדיעבד בורא מיני מזונות. מה שאין כן, כמו שאמרנו, על מים ומלח שהם לא מזינים. הלשון של מיני מזונות זה דבר שהוא מזין. ובשביל זה גם הרבה מתפלאים למה אנחנו מברכים על אורז בורא מיני מזונות, אף על פי שברכתו האחרונה היא בורא נפשות. כמו שהביא הבן איש חי סימן, אמן, ראשי תיבות, אורז, מזונות, נפשות. הוא מתחיל במזונות ונגמר בנפשות. למה? הגמרא אומרת, מסכת ברכות, רב ושמואל דאמרת רבי, הוא אורז בורא מיני מזונות. למה? מכיוון שהוא מזין, יש לו חשיבות, הוא חשוב. החשיבות שלו, אף על פי שהוא לא מחמשת מיני דגן, כיוון שהוא משביע, אוכלים אותו לשובע. לכן ברכים על הבורא מיני מזונות. אבל ברכתו האחרונה ודאי תהיה בורא נפשות. למה? לא שייך לברך עליו על המחיה ועל הכלכלה, כי הוא לא משבעת המינים, והוא לא, הוא לא, הוא לא מחמשת מיני דגן בכלל, לכן הוא בורא נפשות. אבל האמת, ברכתו הראשונה היא מזונות, רק בגלל החשיבות של המזין שבו, לא יותר מכך. לכן, כמו שאמרנו, ברכת בורא מיני מזונות, היא פותרת כל דבר. אפילו אם אדם לקח סחת תפוז, או בדיעבד, בטעות ברך בורא מיני מזונות, יצא, כי זה מזין. זה לא כמו מים. יש בפנים משהו שמזין את האדם. אדם ברך על עגבניה, בורא מיני מזונות, יצא. למה? זה מזין. יש משהו שמזין את האדם. אז ממילא, כל דבר שמזין, אז הברכה הזאת היא ברכת בורא מיני מזונות בדיעבד יצאה ידי חובה. לכן כמו שאמרנו, יש לנו סדר מופתי שהוא נקרא מזונות גפן עץ אדמה שהכל, שהסדר הזה למעשה מראה על סדר החשיבות של הדברים. ממזונות, ודאי שהמוציא למעלה מכולם. המוציא זה כבר סעודה, זה פת. המוציא לחם מן הארץ, זה כבר פת חשוב מאוד.
אמן, אז זה סעודה, סעודה פותרת כל הדברים שיש לי בתוך הסעודה, ודאי, חוץ מדברים מסוימים שאנחנו יודעים שבאים לקינוח סעודה, ואינם באים ללפת את הפת, הדברים הללו, בכתור קינוח סעודה, לא נפטרים בברכת המוציא. כן? ובשתייה, גם כן אמרנו, אדם ששותה בתוך הסעודה, אומנם זו מחלוקת ראשונים, דעת בהלכות גדולות, שכן צריך לברך על משקים בתוך הסעודה, אבל אין הלכה בזה כדעת בהלכות גדולות, אלא כדעת התוספות, ודעימי כל הראשונים שעימו הולכים, שבאמת שתייה בתוך הסעודה לא צריך. אבל בכל זאת מרן כתב בשולחן ערוך, מכיוון שיש מחלוקת על שתייה, אם צריך לברך על שתייה בתוך הסעודה או לא, מרן אומר ירא שמיים, לפני שהוא מברך המוציא, לפני שהוא נוטל ידיים, יברך שהכל נהיה בדברו על איזה דבר, אם הוא צמא כמובן אז יברך על מים, אם הוא לא צמא הוא לא יכול לברך על מים כי זה ברכה לבטלה, מים רק עם צמאים מברכים עליהם, מי שאינו צמא ושותה מים, אינו מברך כי כך לשון המשנה, השותה מים לצומאו אומר שהכל נהיה בדברו, אבל אם הוא לא צמא, עכשיו הוא סתם שותה מים כי הרופא אמר לו שצריך לשתות הרבה, הוא בכלל לא צמא, אם הוא יברך זה ברכה לבטלה, אדם עכשיו בולע כדור, שותה מים, הוא לא צמא, ובשביל לבלוע את הכדור מברך, הוא שותה, לא מברך, ברכה, זו ברכה לבטלה, כן? רק לצומאו, מה שאין כן שאר משקים שהם טעימים ומערבים לחך, אתה צמא, לא צמא זה לא מעניין, כי החך נהנה, שהחך נהנה אסור ליהנות מן העולם על הזה ולא ברכה, שתית הכל, אתה לא צמא, תברר, מה שאתה בוזים, תברר, למה זה טעים, זה דבר שטעים תמיד מברכים עליו. תוספות כתב בסכת ברכות, ולכן השוטה תרופה, כן, משקה לתרופה, יש סממנים שעשו אותם תרופה, כמו היום סירופ לשיעול, אדם שוטה אותו, אם הוא טעים, צריך לך להשאיר סירופ שהכל נהיה בדברו, למה החך נהנה? אבל אם זה סירופ מר, לא מברך. זה העניין. לא בגלל שהוא לא אוכל לחם אנחנו משנה את הברכות. הברכות תמיד נשארות אותו דבר. הן לא משתנות בגלל מצבו האישי של האדם. מצדי אפילו אדם חולה. בר מינן, שאסור לו לאכול לחם בכלל, אתה יודע שאנשים שיש להם, אסור להם לאכול חיטה, בר מינן, חולה צליאק הם נקראים כמדומני, הם לא יכולים לאכול לחם, אם הוא אוכל לחם ישר מתאשפז, יש כאלה לא יכולים לאכול מחנה חלב, הוא אוכל מחלב וקריסת מערכות במקום בר מינן, לא יכולים, אז ממילא אלה יכולים לאכול לחם תירס, אבל הלחם תירס מברכים שהכל נהיה בדברו על הלחם הזה, ברכתו האחרונה יש בורא נפשות, מה יעשה? אין מה לא לעשות, זה מה שיש. לא משתנה את הברכה בגלל מצבו האישי של האדם. זה מה יש, אז הוא אוכל אורז, אז הוא יברך, בורן מיני מזונות, זה בורן נפשות. בורקס נפשות. מה זה משנה, אחד או שתיים? מתי הברכה משתנית בגלל הכמות? בוא תלמד כלל. הכלל אומר, יש כלל שהביא אותו הטור, מרן הביא אותו בשולחן ערוך והביא אותו הטור. מי שאכל דבר שברכתו האחרונה היא איפה? עכשיו למה? ונדומים במחר תעשה. למה? לא, שיעור, פה. לא, לא, אנחנו לא נדבר, אתה לא הולך. מה אתה לוקח לי את מיכל, את שמואל, את כולם, שאני עושה לירושלים? אז אני אגיד להם שלא יקחו אותך. אז תיקח את האוטו. אז ככה, כשאנחנו מדברים עכשיו על ברכת בורא מיני מזונות, כן? אומר הטור, מי אומר הטור הרבה נכשלים בדבר הזה, הם אומרים אני לא יודע ברכת על המחיה, אז אני אברך בורא נפשות. אני לא יודע ברכה האחרונה, עכשיו חשב אדם תקוע, הוא בעבודה, הוא לא יודע בעל פה על עץ ועל פרי עץ, הוא אכל תאנים, הוא אכל תמרים. אומר, אתה יודע מה, לא יודע, בעל פה, נברך נפשות. אומר הטור בירך ברכה לבטלה, כי אין ברכת נפשות. יש כאלה, אומר, כשאנשים טועים. מה הם טועים? הם חושבים שכמו ששהכל פותר את כל הברכות, גם נפשות פותר הכל. וטעות הוא בידם. ואין ברכת נפשות פותרת מעין שלוש. אם לא אכלת שיעור, לא מברכים בכלל. מה זה מה עושים? אין דבר כזה. הוא אומר, מי זה הוא? שרון. טוב, אז אנחנו נפתח ספר אורחות שרון. ואנחנו נכתוב שם את ההלכות של שרון, אבל בינתיים אין לנו הלכות שרון, יש לנו הלכות של שולחן ערוך, מה שכתוב שאנחנו עושים בינתיים, עד להודעה חדשה בינתיים לא שינינו. אין דברים כאלה, מה זה לפחות? שטות. מה זה הקשקוש הזה? טוב, עכשיו בואו נתייחס כללית לעניין הזה של הברכות עצמם.
בואו נדבר עכשיו למשל על, רק שנייה, לפני שאני מגיע לשבעת המינים, בואו נדבר רק שנייה עכשיו לפי סדר. ברכת מזונות. אדם שמברך בו אוכל עוגה. על מה מברכים מזונות? בואו נעשה לפחות סדר הזה. על מה מברכים ברכת בורא מיני מזונות? מה עם הדברים שמברכים עליהם מזונות? אז ככה, כל הדברים שעשויים מחמשת מיני דגן, חיטה, שעורה, כוסמת, שיבולת, שועל ושיפון, כל החמש האלה, כל אלה נקראים מיני דגן, וכל מאכל שעשוי מהם, דהיינו, לא בבישול, אני מדבר באפייה, דהיינו מעשה אופה, ברכתם בורא מיני מזונות. ברור? נתחנו ונעשו קמח ואפו אותם, זה בורא מיני מזונות. נתחנו ונעשו קמח ובישלו אותם, גם בורא מיני מזונות. הבנת מה אני אומר? זאת אומרת, מקרונים, זה מזונות, מכיוון שזה קמח שכבר נתחן ועשו ממנו משהו ובישלו אותו. פתיתים, זה מזונות. יטריות, זה מזונות. קוסקוס, זה מזונות. רואים אותו, הוא קיים, הוא כבר תחון. כן? כל הדברים הללו ברכתם בורא מיני מזונות. כל הדברים הללו למעשה שהם בצורה כזאת שהם מבושלים בדרך הזאת, ברכתם בורא מיני מזונות, ברכה האחרונה על המחיה. עוגות, עוגות למיניהם, בורא מיני מזונות. ודאי שכשאני אומר עוגות, זה לא כולל כל עוגות, מכיוון שיש עוגות כאלה שהן עוגות קרם. עוגות קרם, שלמעשה כל העוגה עשויה רק מקרם, ודאי שזה לא מזונות, זה שהכל נהיה בדברו, זה קרם. מה הוא עשוי? מביצים, מה יש בפנים? כל מיני דברים כאלה, אין קמח, שהכל נהיה בדברו. גם כאשר אני אומר שיש עוגה שהיא עוגת גבינה אפילו, ויש בפנים קמח, אז גם שם זה תלוי, מה אני אברך על זה שהכל הוא מזונות. אם הקמח ששמו בתוך העוגה, זה היה בשביל שיהיה טעים, אז זה בא לטעם. אף על פי שרוב הבלילה שנעשה ממנה העוגה הוא גבינה, אני אברך על זה בורא מיני מזונות. למה? כל מקום שנמצא הקמח, תמיד הקמח הוא העיקר. אבל אם זה בא רק לדבק, דהיינו לקשור את העוגה, כדי שהעוגה לא תתפרק, שמו קצת קמח להדביק, זה יהיה שהכל נהיה בדברו, כי לקמח אין כאן חשיבות של מאכל, אלא כחשיבות של דבר שתופס וקושר ולא יותר. גזולת זה בורא מיני מזונות מובהק, מה זאת אומרת? לא זה משנה. רגע. אם יש יטריות בתוך המרק בכמות נכבדת, ניכרת, אתה מברך רק מזונות על היטריות ולא מברך על המרק שום דבר, כי זה פתר גם את המרק. אותו דבר אדם שלקח מרק. הרבה לא יודעים את זה ולצערנו מברכים פעמיים. אם אדם לקח מרק ושם עליו עכשיו הרבה שקדי מרק, אני מדבר על מרק צח, שם עליו הרבה שקדי מרק, מברך רק בורא מיני מזונות על השקדים ולא מברך על המרק שום דבר. אם אדם עכשיו לקח מרק ירקות, יש לו מרק עם הרבה ירקות, מה מברך? רק בורא פרי האדמה על הירקות, והמים של המרק נפטרו בברכת בורא פרי האדמה שבירך על המרק. הרבה לצערנו נכשלים ומברכים בחל ותנה סתם, מברך על המרק שהכל, אז מי המציא לך את הדבר הזה? עכשיו, ברגע שיש לי במרק גם בשר וגם ירקות, אני מברך על המרק, על הירקות האדמה ועל הבשר שהכל נהיה בדברו. מה הדין עכשיו אני שותה מרק לבד? מרק ירקות לבד, בלי מקרונים, בלי טריות ובלי שקדי מרק. מרק מתבשל בפנים ירקות. זו מחלוקת ראשונים. מחלוקת ראשונים? מה קוסקוס? קוסקוס, אם אתה אוכל קוסקוס ויש עליו ירקות, אתה מברך רק בורא מיני מזונות על הקוסקוס בלבד. אתה לא מברך על הירקות שום דבר. מכיוון שכל הירקות באו פה להטעים את הקוסקוס, וזה נקרא תפל ועיקר, וכל שהוא עיקר ואימו תפלה, מברך על העיקר ופותר את התפלה. לגבי הבשר שמונח שם זה תלוי. אם זה חתיכות בשר קטנות, לא מברך עליהן, מברך רק על הקוסקוס. אם זה חתיכה גדולה בפני עצמה, ואוכל אותה בפני עצמה, מברך עליה בפני עצמה. בזה זה תלוי. מרק, מרק שהתבשלו בו ירקות. מה אני מברך על מרק שהתבשלו בתוכו ירקות? יש גמרא במסכת ברכות, הגמרא אומרת מיה דשילקה כשילקה. מה פירוש? מי שלקות דינם כמו השלקות עצמם. זאת אומרת, מים שבישלתי בם ירקות, כיוון שהמים קלטו את טעם הירקות לתוכם, המים האלה מברכים על המים האלה בורא פרי האדמה. אבל יש בזה מחלוקת ראשונים. המאירי סובר שמה שהגמרא אומרת מי שלקות פירושו דבר שלוק. מי שיודע, המילה שלוק זה מבושל הרבה. אומר המאירי, כוונת הגמרא הייתה שלוק, רק מים שהתבשלו בהם ירקות כל כך הרבה עד שהירקות נימוחו בתוך המים, והמים נהיו סמיכים כתוצאה מהירקות, מברכים עליהם אדמה. אבל אם בישלתי את המים, את הירקות בתוך המים,
והמים רק קלטו את טעם ירקות, אבל המים זקים, זה שהכל נהיה בדברו. מרן פסק לא כמו המאירי. מרן בשולחן ערוך פסק, מים שנתבשלו בהם ירקות, לא נשלקו, נתבשלו בהם ירקות. אף על פי שהמים לא סמיכים, אלא מים ממש ממש מים. מרחים עליהם בורא פרי האדמה. להלכה, מכיוון שזה מחלוקת, כתב מרן הרב עובדיה, אף על פי שמי שרוצה לברך כדעת מרן בורא פרי האדמה, מים כאלה, ודאי שיוצא ידי חובה, לכתחילה עדיף לברך על זה שהכל נהיה בדברו על מים כאלה. אבל כל זה שאתה שותה את המרק לבד. אבל אם אני לוקח מרק עם ירקות ביחד, ודאי שאני מברך רק על הירקות, ולא מברך יותר על המים. למה? כי הירקות פתרו את המים, הם מתבשלו ביחד. אותו דבר, אדם אוכל קומפוט. אני רואה לצערי לפעמים אנשים שלא יודעים ללכות ברכות וזה מזעזע. לוקח קומפוט. עכשיו יש לו קופסה של קומפוט, למשל, של אפרסקים. מכירים את האפרסקים האלה בסירופ, בתוך קופסאות, שימורים. הוא פותח, שם את זה במקרר. זה טעים. שם אותו בתוך כוס עם המים, החכם הזה מה עושה? מברך העץ על הפרסק, אוכל אותו, גמר, לוקח את המים האלה, ואחר להם שהכל נהיה בדברו. מאיפה המצאת את השטויות האלה? שברכת בורא פרי העץ, פתרת למעשה גם את הפרי וגם את המים שלו, זה ביחד איתו. אותו דבר, אדם שעכשיו שותה מיץ תפוזים, סחת תפוזים, מה מברכים על מיץ תפוזים סחות? שהכל נהיה בדברו. כל הפירות כולם ששחטתי אותם, מיץ תפוחים, מיץ תפוזים, מיץ גזר, מיץ תותים, כל מיץ פירות זה נקרא זעה בעלמה בלשון חזן. מי פירות זעה בעלמה נינהו, זה זעה. מה מברכים עליהם שהכל נהיה בדברו? עכשיו, חוץ מענבים. ענבים זה היחידי שהוא הפך להיות בורא פרי הגפן. שחטתי יש כל ענבים לתוך כוס, מה מברך על המים האלה שיצאו לתוך הכוס? בורא פרי הגפן, זה כבר נקרא יין. גמרנו. עכשיו, מה הדין אדם שאכל? לקח תפוז וברך עליו בורא פרי העץ, ואחרי זה אשתו שחתה לו גם כוס מיץ תפוזים, לא מברך על המיץ תפוזים שום דבר, למה? כי ברכת כבר העץ על התפוז, ממילא זה פתח את המים שלו. אותו דבר גוז קוקוס, אדם שפתח את גוז קוקוס, עכשיו ט"ו בשבט, פתח את גוז קוקוס, ושפך את כל המים שלו לתוך כוס. מה מברך על המים? שהכל נהיה בדברו. אבל אם הוא אוכל את האגוז קוקוס וברך עליו העץ, ברכת העץ אל האגוז פתח גם את המים. מה רצית לשאול? אפילו שיהיה עם פריז, נשאר שהכל נהיה בדברו. שום דבר לא השתנה. לא משנה. נשאר שהכל נהיה בדברו. פרי ככה שהוא שלם, אתה אוכל פרי, אתה לא שותה מים. מים זה כבר דין חדש. פנים חדשות באו לכאן, זה נקרא זהה באלמה. לא משנה. זה לא משנה. כלל ברזל. טבית. מאור משנה הבריות. עוד פעם, מה מברכים על טיבית? אני לא הייתי בטיבית אף פעם, אבל טיבית, אז אני מבין שזה אורז מעורבב עם הכל. אז אם זה, בדרך כלל טיבית אני מבין שאוכלים בשבת. אוכלים בשבת, אז אוכל את זה עם לחם, אז אתה לא מברך שום דבר. אבל אם אתה אוכל את זה לבד, למשל, נשאר לך משבת ביום מוצאי שבת, ואתה אוכל את האורז, ומה זה? עכשיו זה הכל מעוך ביחד? מעוך וכתות וקרות ונתוק? איך זה עולה? רק בורא מיני מזונות על האורז, האורז ניכר הכי הרבה. בורא מיני מזונות על האורז ועוד רוב הכל. אוכל. הקרמבו זה ככה. הקרמבו מכיוון שיש לו תחתית שהיא ביסקווית והחלק העליון שלו הוא קצפת, ויש איסור דאורייתא על זה שנאמר ולא יהיה קצף בבני ישראל, כן, אז זה הקרמבו הזה זה כלאיים, זה חצי שור חצי חמור, לא תחרוש בשור וחמור יחדיו. זה למטה יש לו את הטבעת הזאת שזה הוואפל הזה, הביסקוויט הזה, ולמעלה יש את הקצפת שיש עליה שוקולד. אז שמה ככה, כתוב בהלכה שאנחנו מברכים על זה שהכל נהיה בדברו, וזה פותר את הכל מכיוון שמה שהחלק התחתי שלו קרמבו הוא בסך הכל בא כדי להחזיק. אבל, אם אדם עכשיו הלך ברחוב והוא היה רעב, והוא ברוך השם ירא שמיים, ולא אוכל כל מיני דברים שאין בהם השגחה טובה, והוא חיפש מה לאכול בבוקר, לא מצא, מסכן הזה הלך קנה ארבע קרמבו, בשביל להסביע את רעבונו. אתה נהיה שבע מקצפת? מה הסביע אותו? מסביע אותו זה הביסקוויט הזה למטה, כאן במקרה הזה יברך רק מזונות על הביסקוויט, ויפתור את כל הקרמבו ויאכל אותו. זה תלוי, זאת אומרת, במצב של האדם רעב או לא רעב. אם אוכל זה סתם לטעם, יברך שיעקב, אם רעב, יברך מורה בין המזון. יש כאלה אומרים לפרק ולחלק לשניים. טוב, בסדר. לא יהי כדבריך. ברוך אתה אדוני. אני אומר לך עולם שהכל יהיה בברוך.
נכון. איטריות, מקרונים ותפוחי אדומה ובשר. מה זה, זה בולונז קוראים לזה? בולונז, ביונז, פגזז, אני יודע, מה זה? טוב, אז ככה, אז עוד פעם, אם זה, כמו שאתה מצייר, זה מקרונים, ובתוכו מרובב חתיכות תפוחי אדמה קטנות וחתיכות בשר, רק בורא מיני מזונות בלבד. ומישהו עכשיו מתחיל, יש אנשים, אני רואה אותם, משגע אותי, מברכים, יש להם אורז עם צימוקים ושקדים, אז הוא מברך לי העץ על הצימוקים, אורז עם מזונות, איפה אתה ממציא את השטויות האלה? זה ברכה לבטלה. הצימוקים והשקדים באו להטעים את האורז, זה נקרא עיקר ותפל, כל שיעור עיקר ואימו תפלה, מברך על העיקר ופותר את התפלה, רק מזונות. זה כמו שתגיד לי, אתה אוכל גלידה, ובתוך הגלידה יש חתיכות של אגוזים וצימוקים, אז אתה מברך על הצימוקים והאגוזים? מה השיגעון הזה? הצימוקים והשקדים באו להטעים את הגלידה, העיקר כאן זה גלידה, אז מברכים שהכל וזה פותר הכל. מקרון עם על המחיה בסוף, אם אכלת שיעור של כמות של כזית, כן? ודאי שאתה לא אוכל פחות מכזית. מקרון עם קצת, ככה זה כבר כזית, ואף אחד לא אוכל, אנשים אוכלים כאבטיח בדרך כלל, שאוכלים מקרונים, אף אחד לא ראיתי כזית. איזה זית, אנשים עוד מעט אוכלים דסיר. מה רואו? אני לא מבין מה אתה אומר, מה זה רואו? לא, זה לא כלל רוב או לא רוב, הכלל זה עיקר ותפל. לא משנה רוב או לא רוב. למשל דוגמה, בקמח, אפילו שהוא יהיה המיעוט, הוא תמיד יהיה הכי חשוב, יברכו עליו. זה לא קשור. מה יהיה הדין אדם? כן. מה הוא ירון? אז כתוב בהלכה ככה. אם יש לי לפתן כזה, יש כאלה לפתנים שמוכרים אותם בחנויות בתוך קופסאות שימורים, שזה חתוך לקוביות מלא סוגים. קוקטייל, כן, יש גם טוקי שקוראים לו קוקטייל, כן, קוקטייל כזה שמעורבב ככה כל מין על מינו מה שנקרא, וזה בא לאכול ממנו, מה לברך? אז ככה, אם ניכר לי כל פרי בפני עצמו, אז אני אברך על עץ עץ ועל אדמה אדמה, אבל אם לא ניכר ואני יודע מה הרוב, אני אברך כברכת הרוב, אם הרוב עץ עץ, אם הרוב אדמה, אדמה, ואם אתה לא יודע, אם אתה לא יודע, עדיף לברך אדמה, ולא להתבלבל, למה? הרבה פעמים אדם לא יודע, אולי זה אננס? אולי זה אננס, אולי זה בננה, אולי זה דברים שברכתם אדמה, אכן במצב כזה לא להסתבך, לא להסתבך. אם הוא ראה דבר שהוא ודאי יעץ, בסדר. הרי שזה ניכר כל מין בפני עצמו, כתוב שכן. אתה רואה כתום זה פפאיה, זה אדמה. מה יש כתום חוץ מפפאיה, אולי תגלה לי את הסוד הזה? פרסמון ראית פעם בתוך כאלה דברים? יש איזה גרגירי כזה. יפה, מעניין, גם הפרסמון יצא לדרך, אור חשב. הפרסמון זה אחלה דבר. רק הפרסמון צריך להיזהר, כשאתה אוכל אותו, אל תאכל אותו עם הקליפה, למה מאוד מסוכן הקליפה שלו, אתה יודע את זה. אתה לא יודע? הפרסמון עושה פנדצית. הקליפה של הפרסמון עושה פנדצית, נשמה שלי. סתימות, מה זה סתימות? פנדיציד, סוגר לך את הזה, סתימות. מה אתה רוצה להביא אינסטילטור עם ספירלה? הפרסמון, הקליפה שלו קשה מאוד לעיכול, מאוד מאוד קשה, לכן מי שאוכל הפרסמון ישתדל לקלף אותו, לא לאכול הפרסמון עם קליפה אף פעם, לקלף אותו, לא לאכול הפרסמון עם קליפה. אני יודע לכם פה גם, חבר'ה, אנחנו נתחיל לקחת כרטיס בכניסה, גם שיעור בריאות, גם זה, לאט לאט אתם. מלאווח? טוב, מלאווח אם מברכים עליו המוציא ומזונות זה תלוי. אם אתה מתגן את המלאווח על מחוות עם הרבה שמן, בלי שמן זה המוציא לחם מן הארץ בתנאי שאתה אוכל שיעור של 216 גרם. מלאווח וחצי זה כבר בטוח. למה? תשימו לב, מלאווח יש בו חבילה קילו, יש 8 חתיכות. 8 חתיכות בדרך כלל, לא 6 או 8. תעשה חשבון, קילו, שזה 1,000, לחלק ל-8, כמה יוצא כל אחד? כל אחד יוצא 130 גרם בערך. מלאך וחצי, הגעת לזימבבואה. אז מה? לא, בדרך כלל מלאך זה חבילות של קילו, אלא אם כן קנית אצל פרסי. אפייה? יפה אמרת. יש הגדרה בשולחן ערוך שמביא אותו המשנה ברורה, והוא אומר, גם הרבה אנשים, אומר המשנה ברורה, הרבה מתבלבלים בזה וחושבים שכשטיגנתי במחוות זה נקרא טיגון. אומר המשנה ברורה, הכלל הוא כזה, גם בשלקות יוסף הביא את זה וגם בברכת השם, כולם הביאו את זה. הכלל הוא כזה, אם שמתי שמן רק שזה לא ידבק,
זה לא נקרא טיגון בכלל, זה כמו אפייה. אם שמתי הרבה שמן, שזה ממש יושב בפנים שמן עמוק, אז זה נקרא טיגון, ואז ברכתו תהיה תמיד מזונות גם אם תאכל קילו. כי זה נקרא טיגון, זה נקרא מעשה קדרה. פחות מכזית זה אפילו עם לחם תיקח ותגן פחות מכזית, זה יהיה תמיד מזונות. אנחנו מדברים על מלאוח. מלאוח זה תלוי כמה אכלת. מי? לא, לא אוכל פחות מכזית. לקחתי פרוסה של לחם, חתכתי אותה לחצי, שבכל חצי יהיה פחות מכזית, ותיגנתי אותו. בורא מיני מזונות. תיגנתי או בישלתי, אחד משניים. הרבה אנשים לא יודעים את הדין הזה, למשל, בן אדם בישל לחם. יש מה שנקרא פטוט של התימנים. מה זה פטוט? הם מבשלים מרק ושמים בתוכו לחם. או בסוג בפסח הם זורקים בפנים מצות. מה הדין? אז מרק, לוקחים את הלחם, את המצה, מפוררים בתוך המרק ואוכלים. אז תלוי. אם פירחתי את המצות האלה בתוך מרק על האש, בכלי ראשון, כלי ראשון זה הסיר שעל האש, אז זה יהיה בורא מיני מזונות. אבל אם אדם עכשיו לוקח לי צלחת מרק, שהיא רותחת אפילו, ופירר לי בפנים חתיכות לחם, זה לא נקרא לחם מבושל, זה נשאר המציא לחם מן הארץ. מי שרוצה להפוך את הלחם למזונות, ורוצה לעשות מרק שמבושל בו לחם, שזה יהיה מזונות, תפורר בתוך הסיר, תן לזה להתבשל, אז המרק הזה יהיה עם לחם ויהיה ברכתו בורא מיני מזונות. כן. תגן 800. כמה שתאכל זה לא ישנה, כי זה נהיה כבר מעשה כדרה, ומעשה כדרה, אפילו אם תאכל עכשיו פתיתים או יטריות, 4 קילו, אתה לא תצא לא המוציא ולא ברכת המזון, כי מעשה כדרה. ביצה. וונדש קוראים לזה, זה של ההונגרים, וונדש. המקורי זה הם תובלים אותו בחלב, אחרי זה תובלים אותו בביצה ומתגנים אותו. ידעתי שהיה לי אישור, אני אלמד אותך קצת ללחות בישול, אבל זה ההונגרים קוראים לזה וונדש, הם תובלים את זה בחלב, אחרי זה תובלים בביצה, אחרי זה מתגנים. זה, אם זה פרוסה שלמה, זה לעולם יישאר המוציא. פרוסה שלמה, כל שהפרוסות קיימות, כך לשון הגמרא וכך מרן בר כתב בשולחן ערוך בקוף סמך ח', שכל שהפרוסות קיימות, ואחרים עליו המוציא הוא ברכת המזון. לא, שהוא חצי זה נקרא, אין לו תואר, אין לתורית הדנמה, אין לו תואר לחם. ברגע שיצא מרד מחצי מכזית כבר זה לא נקרא. מה? חתוכים פחות מכזית, זה נקרא אין לסדור לחם כבר, זה גמר לו. זה לא נקרא תפל, כן. דעת הרב מרדכי אליהו לומר שזה כן נקרא תפל, ולא מברכים, אבל דעת מה שיבדל לחיים מרן הרב עובדיה, דעתו שזה לא נקרא תפל, כך הביא בספר הלכה ברורה גם, עוד הרבה. ירקות? אתה מדבר על ירקות המבושלים או סלט? תגיד לי, שאתה לוקח עכשיו עם הקף, אתה לוקח קצת ירקות ביחד עם קוסקוס, שאתה מכניס אותם לבד לפה. אז לא, לא, צריך לברך על זה. צריך לברך. כן? אל תשים מרגרינה, ריבונו של העולם, אל תשים מרגרינה, אל תעשה את זה. מרגרינה, אל תכניס הביתה. לא תיגע בו יד. כי סוגל היא סוגל. מה? מלאוח אחד זה 130, כמה הוא שוקל? 130 גרם, עדיין אין שיעור, לא? עמוץ מזונות וברכת בורא ועל המחיה. מזונות ועל המחיה. בטח. אנחנו אמרנו, מלאוח זה לא לחם. זה לא לחם. אבל בזמן שאכלת שיעור של קביעת סעודה שזה 216 גרם, בצורה הזאת, כן, כמו העוגה, אותו דבר, בדיוק. מלאוח זה נס חנוכה, אתה אוכל אחד, זה דולק לך בבטן 8 ימים. מה? איזה לא. אלא, היום באתם אחרי האוכל, נראה לי. כולכם פה דרוכים, שאלות. אתם מפתיעים, אתם מתקילים אותי, אה? מה עשה, אכל 2 מלאוחים? כן. יפה. ובערך בעל המחיה. כן. אין מה לעשות, כן.
אם הוא תכלס, הוא לא אכל סעודה. מה זה? תמר חיה בת ברכה ליאת, יהי רצון שכל דברי התורה שנאמר היום יהיו לרפואת תמר ברכה בת ליאת ולרפואת הילד נדב בן, איך הוא קרא לה אשתו, היי היי היי, בן רינת, השם ישלח לו רפואה שלמה וטוב שאר כל חולי ישראל, כל החולים, כל הפצועים, כל מי שזקוקים לרחמי שמיים בורא עולם ירחם עליהם, ישיב אותם לביתם לחיים טובים ארוכים ולשלום, אמן ואמן. טוב רבותיי, השעון רץ, שלא יגיע ט"ו בשבט עוד מעט. מה? לעילוי נשמת דוד בן מרים תהא נשמתו צרורה בצרור החיים. אני רואה אנשים לא הגיעו היום, עכשיו התחילו לאכול תאנים. כנראה קיבלו כאבי בטן, נשארו בבית. לעילוי נשמת דוד בן רחל. עוד אחד. 10 שקל. לעילוי נשמת יורי בן עדינה, רפואת רינת בת אלבנה, אליאן בת אלבנה. רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף. שאלות אחרונות, יש למישהו עוד שאלה אחת, כן? רגע. יכול להיות שבגלל הכיסוי, אבל לא מצאנו לזה ממש משהו שסוגר לנו את זה ממש. לכן אני לא נכנס לזה. נכון? הפסקים לא כתבו את זה, אבל תכלס כתב הרב משה לוי בספרו ברכת השם שמלאו אחים עשו בצורה הזאת עם קצת שמן, אז ברכתו ואכל שיעור של קביעת סעודה ואיך מוציאו ברכת המזון.